אני רוצה להסביר בצורה מהירה, קצרה וברורה, איך אנחנו מאזכרים טקסט אנגלית בתוך טקסט בעברי. נגיד שלצורך העניין אני מצטט מחקר שלי, ואני אומר, במחקר על 201 ילדים עם אוטיזם, נמצא שרוב הילדים היו בכיתות קטנות, ואז אני מצטט את השם. מה שאני עושה זה ככה, אני פותח סוגריים בעברית, ואז אני עובר לאנגלית, רושם את השם שלי, נגיד בצורך העניין, השם של כותב המאמר, את השנה שזה פורסם, סוגר את הסוגריים, עכשיו, ואז אני עובר לעברית, זה חלק חשוב, סוגר את הסוגריים, וזהו. עכשיו, זה, אני יודע שזה מאוד טכני ופשוט, זה פותר לכם המון בעיות, ככה יש לכם את הרווחים המתאימים בין סוף המשפט לבין האזכור, האזכור מופיע בין הסוגריים, גם אם זה יהיה בין שורות, נגיד צורך העניין, אם אני עכשיו אתחיל ככה להוסיף אנשים פה, גינגי, ארליכרון, גילת, שפה אחרת, סליחה, הנה אתם רואים, זה בדיוק הסוג הדברים שמשגעים בדברים האלה, כי אתה עובר בין שפות וזה משגע, כן? נוסיף כאן אנשים ככה כאוות נפשי, כן? אתם רואים, זה עובר שורה, אבל הכל בסדר, זה עדיין נשאר שהסוגריים בעברית יהיו אחרי הסוגריים באנגלית. אז זהו, קצר ולעניין על איך מאזכרים טקסט באנגלית בתוך טקסט בעברית, שיהיה המון המון בהצלחה.